אסור להשתמש בטלפון בשבת וביום טוב, ולצורך חולה שאין בו סכנה, יש להקל באופן שהגבהת השפופרת והחזרתה תעשנה על ידי גוי, ואם הדבר ברור שלא נדלקת נורה במרכזייה בעת הרמת השפופרת, יש להקל לצורך חולה שאין בו סכנה. טוב לנתק את הטלפון קודם כניסת השבת, אך אין זה מעיקר הדין. מותר להשתמש בשבת במכשיר הטלפון המיוחד שפותח על ידי מכון צומת, הפועל בדרך גרמה, ובלבד שיהיה לצורך רפואה וביטחון. טלפון המחובר לו מכשיר הקלטה. איך ינהג בשבת? רשום בסימן רשנון ב' סעיף ז'. ברוך אדוני לעולם אמן ואמן.